היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני אראה לכם קינוח הכי קל בעולם, גם כשר לפסח, גם טעים כל ימות השנה. היום אני אראה לכם איך מכינים סופלי שוקולד. והפעם אני הולכת להשתמש בשוקולד בלונדי קרמל מלוח. בבתי הקפה קוראים לו סופלי שוקולד, אבל בשמו המקצועי הוא נקרא פונדנט. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. המסתי שוקולד לבן במיקרו ואני שמה בתבנית לבבות. זה כמובן לא חובה ויהיה אפשר להכניס בתוך הסופלה קוביות שוקולד. יש לי בקערה 200 גרם שוקולד בלונדי קרמל מלוח ואני מוסיפה 150 גרם חמאה ונכניס למיקרו לדקה וחצי. נערבב לאיחוד ונוסיף שתי כפות סוכר, קורת מלח, שתי ביצים וחלמון אחד. נערבב לתערובת אחידה ונוסיף 3 כפות קורנפלור. וערבוב אחרון. אני מחלצת את הלבבות שלי. ואני מכניסה את תערובת הסופלה לתוך שקית זילוף כדי שיהיה לי נוח יותר למלא את התבניות. ממלאים את התערובת עד חצי הגובה, שמים את הלב או קוביות שוקולד וסוגרים בבלילה נוספת. שימו לב שהסופלה לא עולה בתנור, אז כמה תערובת שתשימו, זה הגובה שיהיה לכם בסוף. ומכניסים לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כרבע שעה. וטדאם! נוסיף מעל אבקת סוכר, המון אבקת סוכר. ויאמי, יאמי, אין טעים כזה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי מה בא לכם לראות כאן בסרטון הבא. ונעבור למבחן הטעימה.